הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה, לא לחפש מקום אחר. הגיע הזמן להשתנות, נדיף פספסנו תחנות, עכשיו לרדת ברכבת חזרה לשכונות. הכל אפשר רק אם נמצא, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אי שם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא הצילו, אבא שבשמיים מגיע אפילו שעשינו משהו רע. הוא מוחל וסולח, מוחל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמיו את הכוח לתקן ולשוב אליו. די, מצילה חיים. הגיע הזמן להתחרט, כבר